חדשות ספורט יום שני, 12 במרץ, היום מנהל המחזור ה-26, ליגת העל, מכבי תל אביב מול מכבי פתח תקווה, 21:00, שידור ספורט 5. במחזור הקודם, מועדון ספורט אשדוד ומכבי תל אביב נפרדו בשוויון 0-0. אתמול במחזור ה-26 הפסידה עכו 0-3 לעירוני קריית שמונה. לעירוני קריית שמונה כבשו וייסמן, אסלבנק בפדל ובגוזלן. שחקן עכו בן רייכרט הורחק. אתמול הפסידה רעננה 0-2 לביתר ירושלים. בביתר ירושלים כבשו כמר השער עצמי, וכמו כן כבש לביתר ירושלים בסוף המשחק סילבסטר. בשבת במחזור ה-26 בליגת העל, אשקלון ומכבי חיפה שוויון 0-0. הפועל חיפה ניצחה את אשדוד 1-0. בני יהודה הפסידה 1-0 למכבי נתניה, והפועל באר שבע ניצחה 2-0 את בני סכנין. מיגל ויטור נפצע, נאחל לו החלמה מהירה. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל, אתמול ניצחה מכבי תל אביב את הפועל ירושלים 77-74. יוגב אוחיון נפצע, נאחל לו החלמה מהירה. ואתמול כמו כן בליגה הישראלית בכדורסל הפסידה נס ציונה 87-92 להפועל חולון. היום בליגה הישראלית בכדורסל התמודדו גלבוע גליל מול בני הרצליה, ומכבי אשדוד מול נהריה. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.